אתה יכול למחוק את זה שאני אומר פוס? זאת הפעם השלישית שלי שאני במדבר. זאת שנה שנייה שלי למדבר. זו הפעם השנייה שלי. זאת הפעם השלישית שלי. זאת השנה השלישית שלי במדבר. הייתי פעם אחת. קוראים לי יולי, אני בת עוד מעט 10, אני כבר 3 שנים במדבר. מדבר זה מקום כיפי שהרבה אנשים הולכים אליו, קרנבל כזה. זה עולם אמיתי, אבל כאילו, אתה מרגיש כאילו אתה באמת בעולם אחר. זה קשה להסביר את זה, אבל פשוט המקום הזה מושך אותך אליו. מדבר, חם, שיחות וכיף. זה אירוע כזה, שבמדבר, שיש הרבה דברים שמכינים. ואז אפשר להסתובב ולראות את המיצגים, להיכנס אליהם. דברים מיוחדים שאתה לא תמצא במקומות רגילים. והחול לשם שינוי נעים. מדבר זה, בשבילי זה יותר אירוע לילדים, כאילו, כמו פארק שעשועים. מדבר מלמד אותך על הנפש. מדבר מלמד אותך להיות נחמד לאנשים, להיות אנושי.